עכשיו יש שלב היציאה, אני כבר יצאתי חלק מהחומר, חלק ככה לניסיון. אני רואה שזה עובד טוב. אני ממשיכה לצקת. בזהירות. זה מאוד עבודה נשית, למרות שהתוצאה נראית מאוד מסיבית וגברית, העבודה עצמה מאוד נשית ועדינה. שלום, עכשיו אני במנוחת הלוחם. עברתי לצקת את הקצה של המנצרה הראשונה, מה שאנחנו קוראים האף של המנצרה. פה מאחוריי 7.5 מטר. אני מרגישה מאוד מרוצה. אני קצת נחה, ועוד מעט אני אצק את שני האפים הנוספים. בתהליך הזה למדתי קצת איך לעשות את זה יותר ביעילות ויותר במדויק. תמיד עם כל ניסיון חדש, תמיד יש את ההתנסות הראשונית וההתחבטות הזאת בפרטים הקטנים, איך לבצע את זה הכי יעיל שאפשר והכי טוב. ולקראת הסוף כמובן שהתייעלתי, אז אני מאמינה שההמשך ילך יותר מהר, יותר קל. אני צריכה להגיש את קיר ההנצחה ב-31 למרץ. במשך חודשיים רק התלבטנו ורק התחבטנו בשאלות של איך לבצע את זה. היו לילות שממש לא יכולתי להירדם כי התלבטתי ושאלתי את עצמי ונכנסתי לפרטי פרטים של איך אני מתכוונת לבצע את זה. כל מיני חלקים שונים בקיר ההנצחה הזה. עכשיו אני עובדת מתוך סוג של שלווה, למרות שהזמן קצר, הזמן שנותר קצר. אני בטוחה, אני ממוקדת במטרה. אני כל יום מתעוררת ורואה את הקיר הזה כבר גמור, מוכן. וזה מה שנותן לי את הכוח ואת הביטחון והידיעה שאני אעמוד במטלה ואני אגיע בזמן לקיר ההנצחה בדיוק כמו שתכננתי. כשעובדים מתוך שלווה, הכל עובד פשוט נפלא.